Oh, it's not marked on my thingy-majigs here. Oops. Here we go. Chapter 7, verse 37, Gospel of John. On the last day of the feast, the great day. What's the great day? The great day. No, first of all, it says that it's Sukkot. מה היום הגדול של סוכות? הושענא רבה. מה קרה בזמן בית המקדש בהושענא רבה? שמחת בית השואבה. ניגשים למשנה, למסכת סוכה, הסבר מדהים על מה קרה בשמחת בית השואבה. עשרות אלפים יורדים לשילוח, ממלאים קדים של מים בערב, לוקחים איתם את הקד של שמן דלוק, את האור עולם, ועולים למעלה ושרים וריקודים ושרים. למה? כי סוף סוף, אחרי כל הקיץ, שהם רק מתפללים לטל, הם הולכים מאותו רגע של שפיכת המים החיים על מדרגות הבית מקדש, להתחיל להתפלל לגשם. וגשם זה חידוש אחרי האבק והחום של הקיץ, זה התחדשות. זה משהו, ממש לצלול בשמחה. וכתוב גם בפרק, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה לימיו. אוקיי, זה מה שקורה. So you've got people going down to the Shiloh pool, and they're filling up with living water, because it has to be water that comes from heaven or the spring, and they're going to pour it and give it as an offering to God that he should bring the living water from the heavens, as he promises in Deuteronomy 11. אוקיי? הם יודעים את זה, אוקיי? זה המצב. אז הוא באותו רגע, הוא באותו רגע, הוא נמצא כאן, על המדרגות האלה. והוא צועק להם, If anyone thirsts, let him come to me. Whoever believes in me, rivers of living water will flow from his heart. And then it says, to give you, in case you didn't understand the remez, the metaphor, it says quite clearly, now this he said about the Spirit, whom those who believed in him were to receive. Shfichat Ruach HaKodesh. For as yet the Spirit had not been given, because Jesus had not yet been glorified. No, כאילו אומר, עד אחרי הצליבה, אחרי הפנטקוסט, יבוא רוח הקודש. אוקיי? זה כאילו הוא אומר מה שהולך להיות. והוא משתמש ביותר ממקום אחד, משתמש במושג של מים חיים כרמז לרוח הקודש. בהמשך, שהם שומעים את זה, אני לא אקרא את כל הפסוק, אבל שהם שומעים את זה, אומרים, וואו, אף אחד לא דיבר על זה ככה. הוא הנביא. הוא זה, הוא הנביא. ואחרים אומרים, מה פתאום? ממתי הנביא יבוא מהגליל? ממצרת, מהגליל? תיזהר שלא עבדו עליך. יבוא המשיח בן דוד רק מבית, הוא יהיה לבית הלחמי, לא גלילי. ויש פיצול של האנשים. אלה שאומרים, אף אחד לא דיבר בצורה כזאת, הוא הבן אדם, הוא האחד. ואחרים שומעים, מה פתאום? There's a division among the people, those who accept him as the source of living water, and those who reject him. And then the story ends, and then we jump to, and then it says here, the earlier manuscripts do not include this, but many of them do. The majority don't, the Greek manuscripts. But then you've got, verse 53, they each went to his own house. Where they're staying, I don't know. Chapter 8. Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, וישכם כאילו למחרת בבוקר, והוא חוזר חזרה לאותו מקום, והסיפור לא נגמר. אנשים חושבים, ופורו הפסטורים אפילו חושבים, שהסיפור נגמר, זה סיפור אחר עכשיו, כי הם לא מחברים. כי הם לא חושבים כמו היהודי של אז, שכל התורה וחלק גדול מהנביאים בתוך הראש שלו. Instant recall. They went to the Mount of Olives early in the morning. They came again to the temple. The people came to him as he sat down and taught them. Yoshvim lelamed, lidrosh. Yoshvim. Shu b'har ha'osher, u yoshev lelamed. Ma anachos osim hayom? Arav, apastor, akomer, omdim v'kulam yoshvim v'nirdamim b'machora shama. Ze od davar she'efshar l'atzig l'anashim. Lama u yoshev v'kulam omdim? Kavod.
כבוד למורה, כבוד לרב. The Pharisees bring about, and מביאים אישה שבגדה. אישה יכולה לבגוד לבד? איפה הגבר? אני, אין לי תשובה. אין לי תשובה. איפה הגבר? אין לי תשובה. הגבר מותר. הגבר מותר. ואז, אתם מכירים את הסיפור הזה? יש כאלה שלא מכירים? כן, אני רוצה לשמור. אוקיי, אוקיי, אז חכה. Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now, in the law, now it says law again and again and again in the English, and it says law, and it says the equivalent in Spanish, French, German, it says the word law. That is because the real word is Torah. And there is no word in Greek for instruction on the way to live from the birth to the death. There's no such word. So the Greek uses the word nomos, which means law. But law is mishpatim, it's not Torah. These things have to be explained. Because people don't know the difference. When he says, I do not come to replace the law, I come to fulfill it, he's saying, אני לא בא להחליף את התורה, אני בא לממש אותו. לממש אותו. Okay, להמשך. In the law, Moses commands us to stone such a woman. So what do you say? This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. כאילו, לנסות אותו, זה דאורייתא. שצריך לסכול אישה שבוגדת, או גם גבר שבוגד. אז מה אתה אומר בעניין? מנסים לעשות אותו. עכשיו, מה המסר שלו? המסר שלו רחמים, המסר שלו אחווה, המסר שלו ראות, המסר שלו אהבה, המסר שלו תשובה. הוא לא רוצה עכשיו להתחיל לי כאן ויכוח. אז מה הוא עושה? הוא לא עונה. הוא כותב על הרצפה. וכמה פסטורים שמלומדים מאוד, מנסים להבין את זה, לא מהמובן, לא מהעדשה היהודית של המאה הראשון, אלא בעדשה של האיש מלומד מהמאה ה-21. ואומרים, he's writing down the sins of all her accusers. האם זה מתאים לשליחות של ישוע להתחיל לרשום את החטאים של אנשים? זה לא מעניין אותו. המסר שלו זה רחמים. המסר שלו זה סליחת, לסלוח את החטאים של אנשים. מה פתאום שיתחיל לרשום אותם? לא הגיוני בכלל. וגם אם זה לא הגיוני, וגם אם אתם לא מקבלים שזה לא הגיוני, אני אוכיח שמדובר פה ברמז חזק למשהו שהוא בתוך, כל דבר שהוא עושה זה רמז, כמעט. רמז לתנך. אז הוא כתב, והם לא מבין, ואז הוא אומר להם, מי שבלי חטא, שיזרוק את האבן הראשון. ואנשים חושבים שזה הולך לקרות שם, כמו מונטי פייתון. ב-Life of Brian. לא, לא, זה בתוך העיר, הם צריכים לקחת אותו משם. ומה זה סקילה? זה לפחות 4 אמות. כלומר, זה גובה של 2 אנשים. זה לזרוק מישהו מ-4 אמות, ואם הם לא מתים, אתה יכול לזרוק עליהם אבנים. ואם לא מתים, ככה זה רצון האל שהם ישקיעו. פאולוס, עושים לו את זה 3 פעמים, ו3 פעמים הוא ניצל מזה. זאת אומרת, זה לא מוות ברור, אבל זה ודאי לא קורה בתוך העיר פה. הכוונה להוציא אותם מהעיר לעשות את זה, לא במקום. ואז, אחרי שהוא עושה את זה, הוא רואה שאף אחד לא זז, אז עוד פעם, הוא כותב על הרצפה. מה הוא כותב באדמה? כלום. עצם הכתיבה זה רמז, והוכחה במשפט הבא. Once more he bent down and wrote on the ground, but when they heard it, they went away, one by one, beginning with the older ones. מה הזקנים יודעים שהצעירים לא יודעים, או יודעים פחות? שהם מסוכן. הם יודעים את התנך יותר טוב. לא את התורה, כולם יודעים בעל פה תורה. אבל איזה מהלימודים שבימי שבת, כי לא היה הפטרה מסודרת, כל אחד יכול לקרוא מה שהוא רוצה מהנביאים והכתובים. אז הזקנים מכירים יותר את ספר ירמיהו. כי זה הרמז, המקום היחידי בכל התנך שמוזכר לכתוב על האדמה, הוא בספר ירמיהו, פרק י' ז', ואנחנו נתחיל את המשפט ממשפט י' ב', 12. Jeremiah 17:12. אין מצב שזה משהו אחר. עכשיו, לחשוב איפה הם, במדרגות הדרומיות, אוקיי? A glorious throne set on high from the beginning is the place of our sanctuary. איפה זה יכול להיות?
הר הבית. בית המקדש, מאחורה. Set on high, above, כי הם נמוכים פה. Okay? O Lord, the hope of Israel, all who forsake you, כל מי שנוטש אותך, shall be put to shame. Those who turn away from you shall be written in the dust. For they have abandoned the Lord, the source of living water. אין מצב שהפירוש של הרמז שלו זה משהו אחר. אין. אז שוב, הוא מדבר על רוח הקודש במקום הזה. למה שם? למה לא בהר הזיתים? כי משם ישפך רוח הקודש. ואם אנחנו הולך לפטרוס, אז פטרוס, שהוא אומר, David is with us, הוא באיזה בית עליון, באיזה קטלומה של איזה בית, בחלק עליון של הירידה של האופל. ומשם הוא מצביע, הוא רואה את המונימנט שעומד שם למטה. עכשיו זה לימוד מאוד חזק שאני למדתי את זה מקתולי, שהוא היה, מיניסטר אוונגלי במשך 12 שנה, ואז הוא החליט שבכל מקום ומקום הוא מוצא את היוקרסט פה ופה ופה ובמנה, הוא החליט לחזור לכליסייה הקתולית. והיום הוא מגיע לארץ עוד מחר, אני פעם ראשונה בתשע שנים אני לא איתו, אבל די, כי הוא לא למד משהו חדש אצלו, אני רוצה להתקדם. קוראים לו ג'ף קייבינס, וזה משהו שהוא גילה בחיפוש עצמי. הוא אמר, לא יכול להיות שזה לא רמז, איפה הרמז? הוא לא מכיר בעל פה את ירמיהו, עד שהוא קרא חצי בייבל, אז הוא מצא את זה, ואז למדתי את זה ממנו. וזה סתם בדיחה עכשיו. עמדתי שם פעם עם פרוצה של הודים, פעם השנייה והאחרונה, אחרתיים שעבדתי עם הודים, 46 הודים, מתוכם 26 פסטורים, מטמל נדו. קבוצה ענקית שנקרא ג'יזוס קולס, ששראל מתעסק איתו כל שנה, היה לי מאוד מאוד קשה איתם. עמדתי שם על המדרגות וסיפרתי להם את הסיפור הזה, ושאלו זה, Where did you learn this, brother? ואז אני אומר, I learned it from a Catholic teacher. This is not possible. כאילו, לא ייתכן. אבל, כאילו, בוא נעשים אף אחד בתוך התאים שלהם. זה מה שאני עושה פה. חשוב מאוד להראות להם את הרחוב, כי זה עוד מקום שהוא בוודאי הלך שם, בטח את מה שראינו שם. זה בעיקר בשבילי. עכשיו, פנטקוסטלים, אם אתם נמצאים עם פנטקוסטלים, אז כל עצם האמונה שלהם מתחיל ביום הפנטקוסט, בשפיכת הרוח הקודש. ולכן לדבר על הפנטקוסט לא בתוך איזה בית שהוא היה חלק ממנזר צלבני, שהוא יושב על מנזר יווני, שאין לו שום קשר לעיר דוד, סליחה, לא יכול להיות. דברו איתם שם. דברו איתם שם, שיקרו, תנו לפסטור לקרוא כל מה שהוא רוצה מהפנטקוסט, כי להם זה ברור שיש רק מקור אחד לרוח הקודש, וזה השכינה שבהר הבית. מובן מעליו. למה? כי זה המקום היחיד שהאלוהים manifests himself. אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית. איך קוראים לזה? התגלות האלוהים היה בחנוכת הבית הראשון של שלמה המלך. יש שתי קטעים שכדאי תמיד לקרוא, ואחד זה בדברי הימים מאוד יפה, ובספר מלאכים ראשון, פרק 9. זהו, סיימתי באזור הזה. עוד שאלות. Thank you.